ערב טוב לכם, אני שמח שהצטרפתם. אני בדרך כלל אוהב להכיר את אלה שמשתתפים איתי בשיח ובלימוד, הפעם זה לא יתרחש. אני מקווה שיהיה לנו מפגש משמעותי ומלמד, ובזמן קצר מאוד נצטרך לעוף על פני מגוון רחב מאוד של נושאים, לטוס על פניהם, בתקווה שנצליח לגעת בחלק מהדברים, בוודאי, בוודאי שלא נצליח לחסות את כל מה שאפשר לחסות. אני מקדיש לכך סמינרים שלמים, והנה עכשיו אנחנו יש לנו חצי שעה, משהו כזה בשביל לדון בדברים, אז יהיה בבחינת פתיחה, בבחינת חלון, למי שירצה להמשיך ולעסוק בדברים הללו. יש הרבה מאוד ספרות שנכתבה על הנושא, בין השאר גם ספר שלי על יאנוש קורצ'אק ויצחק קצנלסון, שני מחנכים בתהומות ההיסטוריה, ואתם כמובן תוכלו אחר כך להמשיך ולקרוא ולעיין בדברים. אני באמת רוצה לא לעסוק בפרטי פרטים דקדקניים, אלא בשאלה של משמעות הלימוד ההיסטורי, או מה הוא נותן לנו, ובהקשר הזה, בשאלה שמעסיקה אותי כמורה וכמורה של מורים לעתיד, אני מכשיר מורים להיסטוריה בעיקר במכללת אורנים, בחוג להיסטוריה, והשאלה היא מה תפקידם של מורים בכלל בחברה שלנו, ובמיוחד בעיתות משבר ומצוקה קיצונית. האם אנחנו רק, כפי שרבים רוצים לראות אותנו כך, כמשרתיו של המערכת, משרתי המערכת כאנשים ש... מעבירים את מה שנמסר להם להעביר, או שיש לנו איזשהו תפקיד מנהיגותי, תפקיד של עיצוב דרך, אולי של ערעור על מוסכמות, או של פתיחה של שיח חדש, או שאלות מסוימות, אולי גם תפקיד מנהיגותי מסוים, כפי שאני רוצה להאמין שאכן זה כך. ואת השאלה הפילוסופית הגדולה הזאת, אני אנסה לגעת באמצעות שני סיפורים, שהם כמובן מעמודי התווך של בית לוחמי הגטאות, בסיפורי דמותם של שני מחנכים שחלקו את אותה סיטואציה היסטורית. שניהם בסופו של דבר מצאו את עצמם כלואים יחד עם שאר יהודי ורשה בתוך הגטו. גורלם היה בסופו של דבר טרגי, שניהם לא שרדו את השואה. ובכל אופן, באותה מציאות, שניהם הגיבו בדרך מנהיגותית, אבל בדרכים שונות לגמרי. באמת השאלה היא גם למה, איך זה שמחנכים באותה סיטואציה, מגיבים כמעט ב-180 מעלות אחד לשני, וכל אחת מהדרכים הללו היא דרך לגיטימית, היא דרך שיש בה שער רוח, שיש בה מנהיגות, שיש מה ללמוד ממנה. אנחנו לא באים לשפוט אף אחד, אנחנו רק באים לפגוש את הסיפורים הללו. נתחיל מיאנוש קורצ'אק באמת בקצרה, ממש על קצה המזלג, מה שאפשר ללמוד. אני מניח שמי ששמע את שמעו של יאנוש קורצ'אק, שמע אותו קודם כל דרך הסיפור של הפרק האחרון בחייו, כאשר הוא בנובמבר 1940 נכנס יחד עם בית הילדים לילדים יהודים. קורצ'אק עמד בראש שני בתי ילדים, אחד לילדים יהודים פולנים ואחד לילדים נוצרים פולנים, אבל ב-36 הוא כבר נאלץ לעזוב את בית הילדים הנוצרי פולני, הוא נשאר רק עם בית ילדים, בית יתומים אחד, איתו בנובמבר 1940, הוא נכנס כמו שאר יהודי העיר אל תוך תחומי הגטו, מקיים אותו באמת בחירוק שיניים, כאי של אהבה, של חיים, של חינוך, של דאגה לילדים, בתוך מציאות של גטו שהולך ומתנוון, שהולך וגוסס לקראת קיליונו, ואחרי קרוב לשנתיים, פחות משנתיים, באוגוסט 1942, יחד עם שאר בתי הילדים שהיו בגטו, ולא יודעים, אנחנו לא יודעים עליהם הרבה, כי לא עמד בראשם אדם מפורסם כקורצ'אק, אבל גם בתי ילדים אחרים, מגורשים לכיכר, מולכים לכיכר הגירושים בצפונו של הגטו, ומשם משולחים לטרבלינקה אל מותם. ומפורסם גם הסיפור על
הצעדה האחרונה שיוצאים מבית הילדים ממשכנו האחרון בקצה הדרומי של הגטו. מי שהיה בוורשה מכיר את ארמון האומות שעומד במרכז העיר, שם פחות או יותר יש גם את הפסל שמנציח את מורשתו של קורצ'אק, שם שכן בית היתומים במקום האחרון שלו, ומשם הם צועדים, כך מספרים, מסודרים ברביעיות, בשקט, אף אחד לא בורח, אף אחד לא בוכה. יש מי שאפילו מספר בשירה, אין לנו סימוכין לסיפור הזה, צועדים 192 ילדים, כעשרה אנשי צוות, מהלך של כ-2.5 קילומטר אל כיכר הגירושים, מגיעים לשם, עוד פעם על פי אחת העדויות, מציעים לקורצ'אק מפלט, והוא מסרב, אומר, אב לא עוזב את ילדיו ברגעים כאלו, ובאותו יום או למחרת, אנחנו לא יודעים בדיוק את השעות, הם מגיעים לטרבלינקה ונרצחים כולם. זה הסיפור. ולכן גם שמו של יאנוש קורצ'אק קשור ליום השואה, שיתרגש עלינו בעוד שבוע וקשור לבית לוחמי הגטאות וליד ושם ולמקומות הנצחה אחרים. אבל יש לנו כאן בעיה קשה, כי המסה הזאת של הסיפור האחרון מסתירה מעינינו בערך 40 שנה של יצירה פדגוגית עשירה ומופלאה, שחלה הרבה הרבה לפני השואה, כאשר אף אחד לא דמיין שהשואה תתרחש, תתרגש עלינו. וצריך ללמוד את הסיפור הזה, כי קורצ'אק הוא לא איש של הליכה אל המוות, הוא איש של חיים, ומורשתו היא מורשת של חיים, ופדגוגיה של חיים. אבל כל עוד אנחנו עוסקים ביאנוש קורצ'אק, סביב יום השואה, סביב סיפור השואה, לא נפגוש בעצם את מורשתו, שהיא זאת שפרסמה אותו. וכאשר מגיע הרגע האחרון, כולם מספרים, הנה קורצ'אק ובית הילדים שלו הולכים אל כיכר הגירושים, כי באירופה הוא אדם ידוע, מוכר, חלק מציבור שעוסק בזכויות הילדים, בניסיון לתת להם שחרור מעוולות עבר, לתת להם את תנאי החיים המכבדים שלהם. אז בקצרה באמת, מי הוא יאנוש קורצ'אק? 1878, אולי 79, קורצ'אק נולד למשפחה של בני טובים, משפחה יהודית מתבוללת בוורשה, אביו הוא עורך דין, עמיד, ילד גדל יחד עם אחותו בתנאים של בן טובים, וחלק גם מאווירה מאוד מאוד תמונה של פולין דאז, שפולין עדיין לא קיימת על המפה האירופית, וורשה תחת השלטון הצארי המדכא, אוסר את השימוש בשפה הפולנית, בתרבות הפולנית, וכאשר הוא מסיים את בית הספר התיכון, והולך ומצטרף ללימודי הרפואה באוניברסיטה של ורשה, אז הוא גם מצטרף לתנועה מחתרתית, לאוניברסיטה מחתרתית בשם האוניברסיטה המעופפת, שמתעקשת לדבר פולנית, ולעסוק בטיפוח של התרבות הפולנית והפטריוטיזם הפולני, וקורצ'אק הוא חלק מהמרדנות הצעירה הזאת של האינטליגנציה בוורשה, הוא אוהב את ורשה, אוהב את התרבות הפולנית, הוא חלק מהחברה הפולנית המתעוררת החדשה. ואז הוא גם, כאשר מתחיל את לימודי הרפואה, יש את תחרות ספרותית, הוא מתחיל בקריירה ספרותית ענפה, הוא לא מפסיק לכתוב כל חייו, מותיר אחריו עשרות רבות של פריטים, לא כולם תורגמו לעברית עדיין, באמת עושר עצום של כתיבה, ובתחרות הספרותית הראשונה שבה הוא משתתף, אז הוא בכלל מקבל את שמו, שאתם מכירים, יאנוש קורצ'אק, כי הוא נולד תחת שם יהודי, הנריק גולדשמיט. אבל הוא יודע שלהנריק גולדשמיט יש פחות סיכויים להצליח ולהתקבל, הוא מאמץ לעצמו פסבדונים שלקוח מהמורשת הפטריוטית הפולנית, בדיוק לא משנה הפרטים כרגע, והשם הזה הופך להיות למסכה, שאחר כך הופכת להיות לפניו, לכל חייו. אז הנרי גולדשמיט הופך להיות יאנוש קורצ'אק, זוכה בתחרות הזאת, בשם הזה, ואחר כך קריירה ספרותית עשרה מאוד שמלווה אותו. כאשר הוא הופך להיות רופא ילדים ומשרת בבית חולים לילדים במרכז ורשה, מבנה קיים עד היום, הוא פוגש בילדי העוני, בילדי
העיר הכרך, ילדי הרחוב, ואז הוא גם כותב את ספרו הראשון, ילדי הרחוב, מתאר את מצוקתם, וגם מתחיל לעסוק בשאלה איך אפשר לרפא אותם או למנוע את החולי לפני שמגיעים לבית החולי. מבין שהחולי הוא בעיה חברתית ולא רק בעיה רפואית. אז הוא גם כותב ספר נוסף, וכאן מתפרסם בהמשכים, בשם ילדי הסלון או ילדי הטרקלין, כך ותורגם לעברית. ושם הוא מתאר את הפער העצום בין ילדי הרחוב לבין החוויה האישית שלו כבן טובים, שחי עד לגיל הנעורים שלו בבית עמיד. אז הבית קורס כי אביו חולה במחלת נפש ומאושפז. בכל אופן, באותו זמן הוא כבר רופא, משתתף בשתי מלחמות, מלחמת רוסיה-יפן, אחר כך מלחמת העולם הראשונה, ושם במהלך מלחמת העולם הראשונה כקצין רפואה, ממשיך לכתוב, הוא כותב את הספר, את הטיוטה, זה ספר שב-1919 מתפרסם, בשם כיצד לאהוב ילדים, אחר כך מהדורה השנייה זה כיצד לאהוב ילד, ושם כבר ב-1919, 20 שנה לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה, קורצ'אק הוא כבר עם בעל משנה פדגוגית עשירה ומשמעותית ביותר. הוא כבר הופך להיות לדמות פדגוגית מוכרת, ב-1912, פונים אליו אגודה פילנטרופית יהודית בוורשה להקים את בית היתומים שלהם, זה בית היתומים הראשון שלו שקם ברחוב קרוכמלנה, והפך להיות לאייקון בקריירה שלו, הבית הזה קיים עד היום, קבוצות נוער מבקרות שם, ושם בעצם הוא גם מיישם את הגישה הפדגוגית שלו. הגישה הפדגוגית שלו ב-1919, כאשר הוא נמצא בקייב בשלהי המלחמה, פוגש בדמות מרשימה בשם מרינה פלסקה, ויחד איתה מקים בית יתומים שני לילדי פולנים נוצרים, נקרא נש דום, ביתנו, שני בתי יתומים, הוא נורא קיבה, הוא קיבה כל הזמן שהוא יצליח לשלב בין הילדים היהודים לילדים הנוצרים, לא הצליח כמובן להגיע לאחוות הפדגוגיה הזו, והפדגוגיה לא הצטרפה לחזון שלו, של חזון אנושי אוניברסלי, כפי שחלמו רבים רבים מהיהודים באותה עת, לא ציונות, ציונות את התנועת מיעוט, אלא חזון של להיות מקובל על כולם. ולכן אנחנו פוגשים בחוגי יהודים חזונות אוניברסליים של אחדות האנושות. והחזון של קורצ'אק הוא שהאנושות תתגבר על כל קווי התיחום של דת ולאום וגזע, ומעמד חברתי סביב דאגה לילד, דאגה לעולמו של הילד. עכשיו, קורצ'אק מעולם לא היה מורה, זו טעות מפורסמת, הוא היה מחנך, הוא היה אבא, בעצם בתפקיד של אבא, כך הוא מתפקד בבתי היתומים שעומד בראשם. צריך להזכיר, הוא לא לבד, תמיד לידו בשני בתי היתומים, דמות נשית שעוזרת לו ליישם את הרעיונות הפדגוגיים שלו. בבית היתומים היהודי, זאת אישה מרשימה בשם סטפה וילצ'ינסקה, או סטפניה וילצ'ינסקה, ובבית היתומים הנוצרי-פולני, זאת מרינה פלסקה. ותמיד אנחנו שוכחים להזכיר אותם, ואנחנו חוטאים לדמותן, כי בלעדיהם הוא לא היה מסוגל לקיים את משהו, הצליח לקיים. בשני בתי היתומים הללו, הוא מנסה ליישם גישה של כבוד לעולמו של הילד. הילד הוא אדם, אדם, לא בהכנה, לא עתיד לבוא, אלא אדם כאן ועכשיו, וצריך לכבד את עולמו, לכבד את זכויותיו. לילד יש זכויות, הן לא תלויות באהבה שלנו, לא באהבת האבא ולא באהבת המחנך, אלא הן זכויות אינהרנטיות שקיימות לכל אדם, בכל גיל, בכל גיל, לא רק לילדים. וצריך לעבוד, לעמול, למחנך, כדי לממש את הזכויות הללו. עכשיו, מה הם הזכויות הללו? ופה באמת יש ספרות ענפה גם בעברית, מתעסקת בנושא הזה. אתם בוודאי פגשתם בחלק מהספרות הזאת. במקום מסוים קורצ'אק מציין שלוש זכויות, במקומות אחרים זכויות נוספות. מה הן שלוש הזכויות? שהוא קורא להן המגנה קארטה של זכויות הילדים. הזכות השנייה, אני בכוונה מדלג על הזכות הראשונה, הזכות השנייה זה של הילד יש זכות להיות מישהו. אז זאת אומרת מישהו, לא מה שאני חולם שהוא יהיה, יכול להיות שאני חולם שהילד שלי יהיה איש עסקים, או הייטק, או רופא, זה לא חשוב.
חשוב מה הילד הוא, מי הוא, מה הוא צריך, הוא צריך לממש את עצמיותו. הדבר השני, השלישי, הזכות השלישית, זה הזכות של הילד לחיות את ההווה שלו. כל שנה, כל רגע, כל יום מחייו של הילד אינם השקעה לעתיד לבוא. אנחנו כולנו בחברה קפיטליסטית, מימין ומשמאל, עוסקים כל הזמן בתוכניות חיסכון, בהשקעה לעתיד. בית הספר היסודי, את ההשקעה לתיכון, בית הספר התיכון, את ההשקעה לבגרות ולאוניברסיטה, לקריירה המקצועית אחר כך, לא. כל רגע בחיים, לחיות אותו במלואו, כאן ועכשיו, ולכבד אותו, לחיות אותו כאילו הוא דבר בעל ערך מוחלט. ומהו הערך הראשון, הזכות הראשונה? כאן זה בעייתי, סטודנטים שלי שוברים איתי את הראש, מה הוא התכוון פה, אין לי תשובה טובה, כותב זכותו של הילד למות. זכותו של הילד לחיות, מה פתאום זכותו של הילד למות? אז יש מי שאומר זכותו של הילד לקחת סיכונים, כדי לחיות את החיים במלואם. אני מציע פרשנות אחרת, עוד פעם, אני לא שם עליה 100% של הוני, זה שקורצ'אק הוא סטואיקן, זאת תזה שאני מפתח אותה, יש רבים שחולקים עליי, חלק מהסטואה זה קבלת ההווה, קבלת המציאות, כולל קבלת המוות כאשר הוא בלתי נמנע, וקורצ'אק כרופא ילדים יודע שלא כל ילד מגיע לבגרות, ילדים חולים, יש תמותת ילדים גדולה יותר מה שאנחנו מכירים היום, והוא יודע שצריך לחיות את ההווה כאילו אין מחר. לפעמים צריך לכבד כל רגע, כי לפעמים הילד לא מגיע לבגרות. צריך למות, וגם פה תפיסת המוות, השלווה הסטואית, צריך לקבל את המוות, האפתיה הסטואית, היא אולי גם שמסבירה את אותה תמונה בלתי אפשרית של ההליכה השקטה של הילדים יחד עם קורצ'אק אל כיכר הגירושים, באוגוסט 42. בכל אופן, קורצ'אק מיישם בתוך בתי הילדים שלו דמוקרטיה קהילתית. עוד פעם, לא כהכנה לעתיד של להיות אזרחים בעתיד, אלא כדמוקרטיה, הדרך הראויה לחיות את החיים, גם כילדים. אז יש פרלמנט, יש בית משפט, יש עיתון ילדים שבו מדברים על הכל, וכותבים ושואלים ומערערים. קורצ'אק הוא דמוקרט כפייתי, ומאמין ביכולת של השיח הרציונלי לגשר על אי-הבנות ועל מחלוקות. אוהב מאוד מאוד את הנושא של עיתונאות, הוא עיתונאי של ילדים, מפעיל עיתון מרתק בשם פינתנו הקטנה, מאליפשה גלולד, ושם הילדים כותבים, גם ילדים מפולין וגם ילדים מארץ ישראל, ששותפים בכתיבה. הוא גם סופר ילדים נודע, ב-1923, זאת אומרת, הרבה שנים לפני השואה, לפרסם את הרומן המפורסם שלו, המלך מתיה הראשון, ששם הוא מספר איך ילדים מנסים ליישם עולם של שוויון ושל כבוד לכל אחד, גם אם הם באים מגזע אחר, מאפריקה, מאסיה, נשים וגברים, בעד שוויון מוחלט לנשים ולבעלי מעמדות חברתיים נמוכים, אבל מי שמכשיל אותם, זאת האירוניה המרה של קורצ'אק והגברים. ספר קיים בתרגום מצוין של אורי אורלב בעברית. בכל אופן, קורצ'אק הוא גם אדבוקט ידיד בית המשפט בזכויות ילדים, השפיע אם כי לא חתום על אמנת הצהרת זכויות הילד הראשונה של League of Nations בז'נבה ב-1924, ובסופו של דבר הופך להיות לאייקון אירופאי בנושא של מאבק למען הילדים, עוזב בעצם את הקריירה הרפואית שלו, מקדיש את כל חייו לילדים, ויחד איתם הוא כמובן גם מגיע אל תוכי הגטו במציאות האחרונה. לא דיברתי כאן על קשריו לארץ ישראל, מבקר פעמיים בארץ ישראל, מתלבט מרות, האם לבוא לארץ, כי בשנות ה-30 כבר מעמדו נמחה כמעט לגמרי, מבחינת המעורבות הפוליטית שלו בפולין, בסוף נשאר עם הילדים, נכנס איתם לגטו, ושם במשך כ-22 חודש, שנה ו10 חודשים, מקיים בית ילדים חי, פעיל, מקים בתוכו בית ספר, פעם ראשונה שבתוך בית היתומים יש בית ספר, עד אז הילדים הלכו לבית ספר ציבורי, ובאמת כל ימיו מחטט את רגליו בין הנדבנים, בין מקורות השונים של תמיכה כדי לבקש אוכל, תמיכה בבית הילדים, בערב מגיע, עובד עם הילדים, מנסה
לתת עוד אמונה וביטחון בקיומה, ובלילה הוא מספר ביומן שהוא כותב, יומן מדהים, שהוא שוכב במיטה ושומר על שפיות דעתו על ידי שהוא שותה אלכוהול. אלכוהול כנראה מזויף וכן הלאה, שבהדרגה הורס את בריאותו. וזהו, וב-1942 הוא אז צעיר ממני. הולך בראש הילדים אל כיכר הגירושים. יש מי שאומר, למה, איך זה, הוא מקדש את השם, איך זה שבאמת גיבור גדול לא עזב את ילדיו. מחנכים רבים אז לא עזבו את ילדיהם, זה הדבר שאי אפשר היה לצפות אחרת מהמשקעות שם. הולך עם הילדים לטרבלינקה, הוא מכין אותם לקבל את המוות, לדבר על כך איתם, בסופו של דבר הם מגיעים לטרבלינקה. במקביל, מגיע לוורשה בנובמבר 39, מחנך אחר, יצחק קצנלסון, עוד פעם אין לי הרבה זמן לספר לכם עליו, אבל בעוד שקורצ'אק הוא האוניברסליסט, היהודי המתבולל שמחפש את אחוות כלל האדם, יצחק קצנלסון הוא המחנך העברי, הלאומי, זה שחי את החזון הציוני. קורצ'אק מעולם לא הצטרף לתנועה הציונית. קצנלסון הוא חי את תחיית עמו, מפעיל ביחד עם משפחתו בלודג', שם הם שוכנים, מערכת של חינוך בעברית, מגן ילדים עד מוסד להכשרת מורים, במה תיאטרון עברית, קשור למנהיגי תנועת העבודה פה, שני בני דודים שלו, אתם מכירים את ברל קצנלסון, בן דוד אחד, יצחק טבנקין, מנהיג הקיבוץ המאוחד, בן דוד שני, גם הוא מתכנן לעלות לארץ ישראל, אפילו קונה מגרש בתל אביב, שם יבנה את ביתו, אבל מפספס לו זריז מספיק, ונשאר עם אשתו חנה ושלושת ילדיו בלודג' כשפורצת המלחמה. הגרמנים כובשים מיד תוך ימים ספורים את לודג' שקרובה לגבול הגרמני, מחפשים את המנהיגות האינטלקטואלית של העיר. קצנלסון ביניהם יורד למחתרת, בורח ומגיע לוורשה, ושם הוא מאומץ לאחר כמה חודשים על ידי תנועת דרור המחתרתית. הוא מבוגר ב-20 שנה מחברי המחתרת, הוא הופך להיות למעין אב רוחני שלהם. מצטרף כמורה לתנ"ך, לספרות, בגימנסיה המחתרתית שתנועת דרור מקימה בגטו ורשה במאי 1940. מלמד שם, עושה חוגים לקריאה בתנ"ך, חוגי תיאטרון, ממחיז טקסטים תנכיים. אני רוצה רק להזכיר, בזמן הקצר שלי, יש לי שני מחזות חשובים. אחד, מחזה על טקסט של ספר איוב, ואנשי המחתרת מספרים שהמחזה מרומם את רוחם. והטקסט השני, המחזה השני, נקרא על נהרות בבל. שני מחזות שלכאורה עוסקים באסון. אסון אישי ואסון לאומי. למה? כי שני הסיפורים הללו, הקורא העכשווי יודע שהם הסתיימו בהפי אנד. איוב קיבל את שבות איוב כבראשונה, בין אם אנחנו אוהבים את הסיפור או לא, אני לא, ובגולי בבל, לאחר עשרות שנים, שבו מי שרצה עם שיבת ציון לארץ ישראל. ובעצם קצנלסון אומר לקהלו הצעיר, אנחנו עכשיו בבור, אנחנו עכשיו במציאות מייאשת, אבל מעבר לפינה, ישנה גם הגאולה האישית, אנחנו איוב של פעם, אנחנו עכשיו איוב של היום, נקבל את שבותנו בקרוב, ואנחנו הגולים, גולי בבל, שביושם המר, מקללים את בת בבל השדודה, וייתן וניפץ את עוללייך אל הסלע, תהילים קופלמד זיין. והנה, אחר כך, יש את שיבת ציון, אז גם לנו תבוא מתישהו הגאולה. אבל הגאולה לא מגיעה, הטרור הולך ונהיה לקשה יותר, למדכא יותר. בשלב מסוים מעשי טרור מתחילים לייצר מעשי רצח סביב ורשה, בתוך ורשה. מגיעות ידיעות כבר על גורלה של היהדות של הארצות הבלטיות, כאשר ביוני 1941, פולשת גרמניה לרחבי ברית המועצות, וב-1942
יולי 42, כבר כצנלסון לא יכול להיות יותר נביא נחמה, להביא כוח ועזרה לציבור שלו. באוגוסט 42, באותו חודש, יחד עם אלפי אלפי יהודי הגטו שמגורשים להשמדה, ביולי מתחיל הגירוש הגדול של יהודי ורשה לטרבלינקה, מחנה שהוקם במיוחד כדי לחסל את יהדות ורשה, שאליה גם הובאו יהודים מערי הסביבה. גם אשתו חנה ושני בניו הצעירים, בן ציון בן ה-14 ובנימין בן ה-11, נתפסים ומגורשים אל המוות. כצנלסון שבור לגמרי, והוא כותב על שיר שלו בשם יום אסוני הגדול. כל שירתו, כל יצירתו של כצנלסון בוורשה עברה מעברית ליידיש. בעברית היה חזון ציוני. עכשיו המלכודת, אנחנו עם עם ישראל, הוא חולק איתו את גורלו, הוא מדבר בשפתו, שפת העמך, השפה היידית. כתב כ-49 שירים, רובם הותמנו, חלק מהם שרד, ונמצא בידינו, יצא אחר כך לאור, בהוצאת בית לוחמי הגטאות, והוא כותב את שירת, עכשיו במקום שירת נחמה, את שירת הייאוש והקריאה לנקמה, והופך להיות מנביא הנחמה לנביא הנקמה. הוא כותב בחורף האחרון שלו בוורשה שירה גדולה בשם השיר על הרבי מרזין, שבו הוא בסופו של דבר אומר, אלוהים יחזיב אותנו, אנחנו נותרנו, רק בני אדם יעסקו בגורלם, אנחנו נותרנו לבד. יש לנו שם סצנה נוראה, עומד מול קרון רכבת שבו שוכבים מתים יהודים, שומע בכי מבפנים, נכנס פנימה, רואה בפינה את ריבונו של עולם בוכה. והוא אומר, הרבי מרזין, ואני לא ניחמתי אותו. ופתאום אלוהים הוא חסר אונים, ורק האדם יש לו את היכולת לעשות משהו. וזה כמובן מזכיר לנו את החכם שנכנס לאחר חורבן ירושלים, אל החורבות של בית המקדש, ושמע שם את השכינה בוכה. ביאליק שחוזר לבית המדרש ושומע את שם את השכינה בוכה וכנפה שבורה. ואם קודש הקודשים היה בירושלים, קודש הקודשים אחר כך היה בבית המדרש או בישיבה, עכשיו קודש הקודשים זה אותו קרון רכבת שמוביל את היהודים בהמוניהם אל מותם. כצנלסון זקן מדי, מבוגר מדי בשביל להיות חלק מפעולת המרד שהולכת להתכונן ב-43, המחתרת מפריחה אותו לצד הארי, הוא יוצא ממחבו שלו לתוך המלכודת של הגסטאפו, מגורש יחד עם בנו צבי למחנה ויטל בצרפת, ושם בתנאים יחסית טובים, כותב כמה יצירות, שתיים הן החשובות ביותר, אחת ליומן, אנחנו קוראים לו פנקס ויטל או יומן ויטל, שבו הוא כבר מתאר בפרטי פרטים את השמדת יהודי אירופה, ובוכה על מות אשתו וילדיו, ומות כל האימהות היהודיות וכל הילדים היהודים, האסון המשפחתי מתערבב עם האסון הלאומי. ואז הוא כותב, חלום חלמתי נורא מאוד, אין עמי, אני איננו עוד. זה אותו טקסט מפורסם שהתפרסם אחר כך בחלק מהליטורגיקה של בית לוחמי הגטאות. ובעצם הוא אומר, מה שיש פה זה ייאוש גמור. רבותיי, השואה היא לא מקור של כוח, ולא סאגה חינוכית, כפי שמנסים למכור לנו לפעמים בתי הספר התיכון והמסעות לפולין. השואה היא, אומר לנו כצנלסון, היא אובדן עצום בלתי נתפס, ייאוש גמור, הופך להיות לנביא הייאוש המוחלט. ואז הוא אומר, אני יודע שיהיו עוד הרבה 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 ילדים בכל מיני מקומות בעולם, יוולדו ילדים יהודים, יפים, אבל יפים כמו אלה שהיו פה לא יהיו. הוא לא מקבל את הנחמה האיובית. לא יהיה תחליף לעם היהודי. ואז הוא אומר משפט מאוד מאוד חשוב. הלוואי שלא יכלו בייאושם, שם, שיוודע להם הכליון השלם שלנו כאן. השאלה היא, איך מתמודדים עם אובדן של
מיליוני מיליוני בני אדם. אז הוא אומר, תגיד קדיש על ילד אחד, תגיד קדיש על שניים, תגיד קדיש על שלושה, תגיד קדיש על ארבעה. בשלב מסוים אתה משתגע. איך מתמודדים עם העוצמה של הכאב הזה? ואז הוא כותב את היצירה האחרונה שלו, השיר של העם היהודי שנהרג, קינה אחרונה, שבה הוא בעצם לוקח את התמונות מנבואות יחזקאל, של חזון העצמות היבשות. ואומר, שם הייתה נבואת נחמה, יחזקאל בן בוזי, מי אתה ומי אני? לך היו מילות נחמה, לי יש רק מילות ייאוש. וכל מה שנותר לי זה לשיר את השיר האחרון, אבל אני רוצה לשיר קינה, אני רוצה לומר קדיש, אני רוצה לומר את שיר האבל, ואין לי מניין, כי אני נותרתי לבד. ואז הוא אומר, בוא אני אעלה באיזשהו סיאנס מטורף את כל המתים והנרצחים לעמוד סביבי ולשיר ביחד את השיר האחרון. ואני אצטט כמה מילים. עוד פעם, חלק מהליטורגיקה שפעם הייתה בבית לוחמי הגטאות, אחר כך הוצאה ממנה, והנה כך הוא כותב. או עמי, הראה עמי, הראה לי, קום, ידיים פשוט ושלח, מיני בורות העמוקים, מילין אורכם, מילאים הם וקדושים, שכבה עלי שכבה, מסורפות בסיד אשר שופח, עלו, עלו אשר ברובד התחתון, מתחת לעמוק שבגושים, צאו כולכם מתוך טרבלינקי, מאושוונצי, מסוביבור הכל, מבלז'צבו ומפונארי, ומאוד ועוד פינות לרוב. לא? מה קרה פה? בסדר, אנחנו בסדר. כן, כי פתאום לי שחיר המסך. כן, אבל הם רואים בסדר. הם רואים בסדר, אז היא שחיר, אז אני לא אצטט. ואז הוא אומר להם, עלו כולכם, אני אומר מהזיכרון, כי משום מה המסך שלי שחיר. אתם רואים אותי? אני רואה אותך. אוקיי. משתקים. אני לא יודע למה, בכל אופן. ואז הוא אומר, עמדו סביבי, אמהות וילדים, אוי, עכשיו זה חזר למצב נורמלי. וכך, צאו צאו אשר יובשו ונתחנו ונשחקו, התייצב כל הקהל בחוג סביבי, כמו במכון מחניים. מעגל גדול אחד נכון, סבים, סבות פה, אמהות וילדיהן בחק, יחד אם וגם עולל, עלונה עצמות יהודיות, מאבקות צאו מגזרי סבון, הושובו והראו לי, גלונה לי כולכם קהל עולם, להראות כולכם את אב, להביט בכם, הביט ואתבונן, אראה עמי שלי, שלי אשר נהרג, אתן מבט אילם בו נעלם, ואז השירה, כן הנבל תנו, ואנגיה. בעצם במין סיאנס מטורף, אוסף את ההרוגים, את הנרצחים. בואו נשיר ביחד את הקינה האחרונה, את הרקוויאם, את הרקוויאם על העם היהודי שנהרג. הוא ממשיך בטקסט שלו, אנחנו נסיים בזה, אל הפנייה אל השחקים, אל השמיים, הוא אומר, פעם נשאתי ידיי אליכם, האמנתי בכם. עכשיו אני יודע שהכל הוא שקר וכזב. נותרנו ללא כלום, ללא משמעות. מה עושים עכשיו? לא זמן רב אחרי שהוא סיים לכתוב את השירה הזאת, לא הצליחו לחלץ אותו משם, אבל הוא מצליח להבריח את הטקסטים עם אישה אחת שיוצאת החוצה, שזוכה כאזרחית חול, לא כאזרחית אירופאית, ומתמינים את הטקסט של השיר על העם היהודי שנהרג בתוך ידית מזוודה שלה, הטקסט והידית ישנם בארכיון בית לוחמי הגטאות. פוגש שם אישה צעירה נוספת שהקשר שלה אל העם היהודי עד אז היה קלוש, שמה מרים נוביץ', בעזרתה מטמין את הטקסטים שלו הללו מתחת לעץ, אחד השבילים של מחנה ויטל. זמן קצר אחר כך הוא בנו צבי נשלחים למחנה דרנסי בצרפת ומשם לאושוויץ, ובאפריל 44 נרצחים. לאחר המלחמה, לאחר השחרור, מרים נוביץ' חוזרת למחנה, חופרת את הגניזה, מוציאה את הטקסטים, מגיעה איתם לארץ ישראל, מתקבלת כחברה בקיבוץ לוחמי הגטאות, וגם כן הטקסטים הללו נמצאים בארכיונו של בית לוחמי הגטאות. אז הנה יש לנו פה שני סיפורים.
האחד, מחנך שסימל את החלום הכי גדול של יהודים עד למלחמה, להיות אירופאים, להתקבל כאזרחי העולם, להיות חלק מאיזושהי אנושות שחיה סולידריות כלל אנושית. שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו עד היום, גם בימי הקורונה האלה. ומצד שני, המחנך הלאומי, שכתב בעברית את 5 שנים על מיכאל, ואת יפים הלילות בכנען, ואת גילו הגלילים, וחלם את ארץ ישראל, אבל עכשיו נמצא בתחומי הגטו, מדבר ביידיש, כותב ביידיש, הוא מספר, דרך אגב, ביומן ויטל, איך הוא מבקר את בית היתומים של קורצ'אק, ושם קורצ'אק מעמיד מחזה שמכין את הילדים לקראת מותם. והוא ואשתו חנה כואבים מאוד את הסצנה הזאת. אז יצחק קצנלסון מסמן את הקוטב השני של חזון לאומי, של תחייה לאומי ותרבות עברית. ואנחנו חיים במתח בין שניהם. אסור לנו לוותר לא על החלום של אנושות אחת ושל שלום בין בני אדם, ולא של תחייה לאומית. שניהם נאבקו כל אחד בדרכו. קורצ'אק מסתובב, שותק, מבקש עוד תרומה, והוא מאכיל את הילדים עוד יום ועוד יום, וסובל בשקט, וכאשר מגיע הרגע המר, הולך בשתיקה אל המוות. וקצנלסון לא שותק לרגע. שר, מלמד, צועק, זועק, כואב, מקלל. ושניהם ביחד תגובות אותנטיות למציאות ההיא, עונה צורק. תודה. אני לא רואה שמישהו שאל שאלה, אבל אני רוצה לשאול שאלה שמציקה לי די הרבה זמן. אתה דיברת בתחילת דבריך על העובדה שמחנכים הם במידה מסוימת גם מנהיגים. ונשאלת השאלה, איפה בא לידי ביטוי המנהיגות? אני יודעת שזו שאלה מאוד גדולה, אבל אם אתה יכול לפחות לחדד בכמה נקודות, איפה בא לידי ביטוי מנהיגותו של קורצ'אק או של קצנלסון, כדי שבאמת המשפט הזה של מחנך ומנהיג יתאים לפה? המנהיגות של קורצ'אק היא מנהיגות סיזיפית, של כל יום ועוד יום ועוד יום, איך לשמור על החיים, ואיך לשמור על צלם האנוש של הילדים באותה מציאות של ניוון. זו מציאות של, קורצ'אק מדבר הרבה פעמים נגד מוות הרואי. הוא מדבר על כך שהקושי הכי גדול הוא לחיות עוד יום ועוד יום ועוד יום. ביומן הגטו שלו הוא מתאר את המאבק הבלתי נתפס, איך להביא עוד אוכל, והוא הולך ומתחנן, ועולה במדרגות, ופותח את הדלתות, ומתחנן בשני אנשים, תנו לי משהו שאני אוכל להכיל את הילדים. ומקיים את בית היתומים שלו, בהתחלה ברחוב חלודנה, אחר כך ברחוב שיינה, עוברים כל פעם למקום יותר קטן, פחות מתאים. ועדיין זה מקום שבו יש שמחה, ויש משחקים, ויש לימודים, ויש שירה, ויש דאגה לבריאות של הילדים. מסביב כבר המוות חוגג, ילדים מתים ברחובות הגטו. והוא מקיים את המקום הזה כמקום וגם של אמונה באדם. ועד הרגע האחרון הוא שוקד על כך שילדים בבית היתומים שלו לא יקללו את האנושות, לא יקללו את העולם. יש עתיד לבני האדם ולאנושות. ויחד עם זאת, הולך איתם באיזה מין שתיקה היסטורית שאני לא מבין אותה מספיק, ואחרים מגנים אותה. אף ילד לא נשלח למסתור, לא מנסים להציל אף אחד. הולכים בשקט, באיזושהי גאווה, בשקט אל מקום הגירוש, אל המוות. ואילו יצחק קצנלסון הופך להיות הדובר של קולות בהתחלה של הנחמה. תפקידו של מורה הוא לחבק את הקהל הצעיר שלו, לתת להם איזשהו אופק, איזושהי משמעות של חיים. ואחר כך לתרגם את רגע שהסוער שלהם למילים של נקמה ושל כללה. ובאחת העדויות שלו של יצחק צוקרמן, כותב בעדות י' תדעו לכם, כך הוא כותב, אני מצטט בערך, שיצחק קצנלסון לא החזיק מימיו אקדח, אבל כל מה שהוא עשה היה מרד. בעצם רוח האי-השלמה, ההתקוממות הזאת, שהחלה
במאי 1940, מבשילה באפריל 1943, למה שאנחנו קוראים מרד גטו ורשה. והוא היה חלק מהעוצמה הרוחנית, בסופו של דבר אפשרה לצעירים הללו לעשות את מהלך הייאוש של המרד האחרון. ובעצם שני המחנכים תופסים שדווקא עכשיו יש להם תפקיד. וכמובן, קורצ'ק רצה להיות פטריוט פולני, ומתקן של האנושות. עכשיו הוא צריך לדאוג לקהילת ילדים במציאות גוססת. וכצנלסון רצה להיות בתל אביב, בארץ ישראל, לשיר את שירת הגליל. ועכשיו הוא מדבר, הוא שר ביידיש, כדי לקומם את רוחם, ואת, באמת, את, את היכולת העמידה של הקהל הצעיר שמשחרר לפתחו, ו... בולע כל שיר וכל מחזה וכל מילים של נחמה שהוא משמיע. למשל, יש לנו עדות, דילגתי עליה, ציוויה לובטקין מתארת שברגע לפני מרד ינואר, המרד הקטן שהיה לפני המרד שאנחנו מדברים עליו, ינואר 43, כצנלסון עוד איתם, הוא נושא נאום שבו הוא מעודד את רוחם של הצעירים, בואו נלך ונעשה מעשה. אז זה תפקידו. תודה. יש שאלה אחרונה, כי אנחנו צריכים ממש לסיים. אני רואה פה שלוש שאלות. אנחנו נצטרך לסיים. אני קורא את השאלה, בזמנו שמעתי את יוריק זל, שטען כנגד קורצ'אק לכאורה, מדוע בנובמבר 40 לא פיזר את הילדים? אולי חלקם היו שורדים, כמוהו. זו, מה דעתך בעצם? לא יודע. זו שאלה שאני שואל את עצמי הרבה מאוד. הייתה לי שיחה... ארוכה עם אחד ממנהלי בתי החולים בישראל, קורצ'אק רופא, מה הוא לוקח מקורצ'אק, והוא אמר, אני לא סולח לו. לא מוכן לקבל אותו על זה שהוא לא הסתיר את הילד. על זה שהוא לא הציל מישהו מהם. יש לנו את היומן, והיומן, אני קראתי אותו הלוך ושוב, הלוך ושוב, עשרות פעמים. לא מצאתי שם שום מחשבה על להסתיר מישהו מהילדים, להבריח מישהו מהילדים. וההסבר שלי הוא דרך משנת הסטואה, שיש לנו שם אזכור בלקראת סוף היומן, שלושה ימים לפני הגירוש, הוא אומר, הספר היחידי שחיזק את רוחי היה ספרו של מרקוס אורליוס, שאחד מחשובי הסטואיקנים באימפריה הרומית, ספר שהיה פופולרי בחוגי האינטליגנציה האירופאית. אז יכול להיות שזה, אבל מי אנחנו שנשפוט את האנשים שהיו שם? קורצ'אק לא שרד, אף אחד מילדיו בגטו לא שרד, וגם קצנלסון לא שרד. לא הוא, לא משפחתו, ורוב אלה שהיו איתו לא שרדו.